רישום לקורסים באמצעות היועץ הווירטואלי. באפשרותך להירשם לשיעורים המתאימים לתוכנית הלימודים שלך באמצעות היועץ הווירטואלי, מתוך פורטל סטודנט. לכניסה ליועץ הווירטואלי, היכנס לתפריט רישום לקורסים. זהו היועץ הווירטואלי. בחלק זה מוצגת מערכת השעות הקיימת. במידה והינך רשום לשיעורים בסמסטר זה, הם יוצגו כאן לפי מועדיהם. בצד ימין מוצגת תוכנית הלימודים שלך, על פי החוק ותוכנית הלימודים אליה אתה משוייך. לצד כל תחום מופיעות בסוגריים מספר נקודות הזכות עליהן עליך להירשם. בחר תחום. לאחר בחירת תחום תיפתח רשימת השיעורים המתאימים מאותו התחום. רשימת השיעורים תכלול את כל קבוצות השיעור שנפתחות בסמסטר זה. שיעורי חובה מופיעים עם הסימון חובה. בשיעורים אלה, כדי לעמוד בדרישות התחום, עליך לבחור קבוצת שיעור מהמוצע לך. שיעורים ללא החיווי חובה הינם שיעורי בחירה, ולרוב ניתן לבחור אחד מתוך מספר קורסים שונים המוצעים לך. בחר שיעור. לאחר בחירת השיעור יופיע מידע אודותיו. במועד השיעור יופיע במערכת השעות. במידה ויש רישום ליותר מסמסטר אחד, ניתן להחליף את הסמסטר המוצג ולראות את רשימת השיעורים לסמסטר זה. השיעורים המוצגים הם מסמסטר ב'. תצוגת ברירת המחדל היא תצוגה מקוצרת שכוללת רק את מספר השיעור, שם השיעור וחיווי על שיעור חובה. באפשרותך לעבור לתצוגה מפורטת יותר. לתצוגה מלאה של פרטי השיעור לחץ כאן. התצוגה המלאה תוסיף מידע אודות המרצה, מספר מקומות שנותרו לרישום בשיעור ומספר נקודות זכות שהשיעור מקנה. לחזרה לתצוגה מקוצרת לחץ כאן. כעת נתרגל רישום לקורס. לאחר שבחרת לאיזה שיעור ברצונך להירשם, בחר את השיעור. פרטי השיעור יופיעו בחלק התחתון, במערכת השעות יופיע חיווי על מועד השיעור, שיעור במועד ללא התנגשות יוצג בצבע ירוק. להרשמה, לחץ על להירשם לקורס. יתקבל חיווי על הצלחת הרישום. כעת השיעור מופיע במערכת. מספר נקודות הזכות שעליך לבחור בתחום יעודכן בהתאם לנקודות הזכות של הקורס אליו נרשמת. בדוגמה שלנו, בתחום מחשבים ירד מ-12 ל-8. שים לב, קבוצות השיעור הנוספות של שיעור זה הוסרו, משום שכבר נבחרה קבוצת שיעור. רישום שנתי. במידה ונעשה במכללה רישום שנתי, ניתן להירשם לקבוצת שיעור באחד משני הסמסטרים. נבחר את השיעור הבא אליו עליך להירשם. במקרה זה, שיעור חובה מחשבים א', יש שתי קבוצות בסמסטר א' וקבוצת שיעור אחת בסמסטר ב'. שים לב, הקבוצה קרויה בסמסטר ב' מחשבים לכלכלנים א'. נבדוק את הקבוצה בסמסטר ב'. בחר את השיעור והרשם. כעת השיעור מופיע במערכת ומספר נקודות הזכות עודכן. בדוגמה שלנו, בתחום מחשבים, ירד מ-8 ל-5. לאחר הרישום ניתן לבצע שינויים במערכת. לדוגמה, ביטול שיעור. באפשרותך לבטל רישום לשיעור על ידי מחיקתו מהמערכת. בחר בשיעור אותו אתה רוצה למחוק ולחץ על מחק. יתקבל חיווי על הצלחת המחיקה. השיעור הוסר מהמערכת. מספר נקודות הזכות הנדרשות עודכן בהתאם למחיקה. תחום המחשב עלה מ-0 נקודות זכות ל-3. כעת השיעור חוזר לרשימת הקורסים המוצעים להרשמה. נוכל לראות זאת בבחירת תחום מחשב. קבוצות השיעור חזרו לתפריט הבחירה ובאפשרותך להירשם לשיעור שוב. תחום אנגלית. לימודי אנגלית הם בדרך כלל חלק מהתחומים שמופיעים בתוכניות שלך. תוכל לראות לאיזה רמה סווגת, הגעת, על ידי הזזת סרגל הניווט.
בחר בתחום אנגלית. לאחר בחירת תחום אנגלית, תקבל חיווי נוסף על רמת האנגלית. כאן יוצגו בפניך השיעורים אותם תוכל לקחת על פי רמת האנגלית שלך. בחר שיעור. שים לב, השיעור שבחרת מתנגש עם שיעורים נוספים במערכת. החיווי הוא אדום ולא תוכל להירשם לשיעור זה. נבדוק קבוצת שיעור אחרת. המערכת קולטת שנרשמת לקורס ברמת האנגלית שלך, ולכן לא מוצגים עוד שיעורי אנגלית לבחירה.